אנחנו מדברים עכשיו על בעיה הלכתית ומחשבתית. כי יעקב אבינו חזר, עבר את נווה יבוק, שזה נהר, כדי להציל פחים קטנים. הפסוק אומר שהסתכן שמלאך רע מתגושש, תפס אותו, דבק איתו, רצה להפיל אותו. חבק אותו, הרים אותו, לא מתוך ידידות, אלא להפיל אותו על הקרקע, לרסק את עצמותיו. ובנס יצא יעקב משם, יצא צולע על יריחו, אבל עד הבוקר זה הסתדר. אבל נכנס לסכנה, איך מותר לעשות כאלה דברים? הגמרא בחולין צד"י א' מלמדת עליו זכות, שצדיקים מחבבים את ממונם. אבל בכל זאת זה קשה, לא להיכנס לסכנה. איך חז"ל ידעו שהוא חזר בשביל פחים קטנים? כי הפסוק אומר ויעבר את כל השלו. אז הוא כבר העביר כל השלו, אז מה יש לחזור? דברים שלא חשובים, דברים של מה בכך? פחים. רבי חי אומר, חשש שהם לא יהיה לילדים מה לשתות. צריכים כלים, בקבוקים בשביל תינוקות, שיהיה להם מה לשתות. בקבוקים ריקים, חזר בשביל פחים קטנים. הערב נדבר על איסור לאדם, כל אדם, בחור, מבוגר, איש, אישה, אסור להיכנס למצבי סכנה. יש הרבה בחורים שנכנסים למצב סכנה, יש 8 סיבות שריכזתי כאן, ונדבר על זה. הראשון, גמרא ראשונה דף ט"ז, ציטט ראשון. אמר רבי יצחק, 3 דברים מזכירים בעוונותיו של אדם, זאת אומרת קטרוג עליו. קיר נטוי, זאת אומרת יש חורבה, הוא נכנס לשם, עמד כל כך הרבה שנים, בדיוק עכשיו זה יפול. אני אכנס מהר, אסתכל קצת, אצא. עיון תפילה, החטא הוא שאדם סומך על תפילתו ואומר, עכשיו הבאסתי תפילה 100% השם ייתן לי מה שאני מבקש. כיוונתי מההתחלה עד הסוף. מי שבטוח בעצמו שכיוון, זה הרס עכשיו את התפילה. צריך להגיד, השם יעשה ברחמיו, שהוא רחום וחנון. הוא מוסר דין על חברו, כמו ששר אמנו, אמרה לאברהם, איש בית השם, שהיא אמרה, חמתי עליך, למה נתתי שפחתי בחיקך? אז היא כעסה עליו בפני אלוהים, אז היא גרמה שהיא עצמה תמות. כתוב בגמרא, בכמה, זה הכל אמור, אם יש בית דין למטה, אם יש מי לפנות. אם אין בית דין למטה, מותר למסור דינם של ראשים למקום. מותר להלשין עליהם, מותר להתלונן לקדוש ברוך הוא, זה עושה לי צרות. כל דבר, אנחנו עוסקים עכשיו בדבר ראשון, קיר נטוי. וכמו שרש"י אומר, מי שעובר תחתיו, מזכיר עוונותיו, אומר כלום, ובשמיים אומרים, ראוי זה לעשות לו נס, בתוך כך הוא נבדק, אם לא ראוי, זה ייפול עליו. יש יותר גרוע, בתענית דף כ', ציטט 3. אמר רבי ינאי, למה אל יעמוד אדם במקום סכנה ויאמר עושים לו נס, שם אין עושים לו נס. ואם תמצא לא עושים לו נס, מנקים לו מזכיותיו, יוריד לו מהמצוות שלו. יעקב אבינו אומר, קטנות בכל החסדים, בכל האמת. כתוב בשולחן ערוך, נדמה לי סימן ד', שאדם שלא נוטל ידיים, אחרי איזה 13 דברים שכתובים שם, הולך בין המתים, או נגיע בקינה, או נגיע בנעליים, ולומד תורה, אם הוא תלמיד חכם, ישכח את לימודו. אם הוא המעש, ישתגע. שואל פלא יועץ, איך זה אנשים לא שוכחים לימודם, ולא משתגעים. עושים להם נס, מורידים להם זכויות שלהם. יש לו מאזן של מצוות, הוא כל יום מתפלל, בליל תיקין, הלכנו מתפילין כל היום, הוא בא לעולם האמת, והוא אומר להשם, יש לי זכויות. לא כתוב כאן שום דבר, כבר קיבלת, כבר נפרדת. אבל ביום זה התפללתי נץ. כן, כתוב כאן וי. אותו יום עשיתי דבר של סכנה, והשתמשו בזכות הזאת. ומחרת עשית עוד דבר של סכנה, גם בזכות זו אכלת אותה כמו שאומרים. כשכבר מגיע לעולם האמת, יש לה פירות עלובים, מעט מאוד, עד שיכול לסמוך על זה. לכן הדין הוא שאסור לאדם להיכנס למצב של סכנה. כתוב כאן בציטט 4, ברם הלכות רוצח, פרק י"א. אחד הגג, לעשות מעקה לגג שאדם לא ייפול משם. וכן כל דבר שיש בסכנה, ראוי שיכשל באדם וימות, כגון שהייתה לו באר או בור בחצרו, ויש במים ואין במים, חייב לעשות חוליה, זאת אומרת ערימת עפר, גבוה 10 טפחים, או כיסוי, כדי שלא ייפול באדם וימות. כן, כל מכשול שיש לו סכנת נפשות, מצוות עשה להסירו, לשמר ממנו, לזה בדבר יפה שנאמר, רק ישמר לך שמור נפשך מאוד.
אני מתפלל לרמב"ם. הפסוק הזה לא קשור. הפסוק הזה לא קשור בכלל לעסק הזה של שבירת הנפש. אבל זה נאמר, באיזה עניין? ותשכח את הדברים אשר ראו עיניך. כי לא ראיתם כל תמונה. זה שני דברים. מאוד נפשותיכם. כן? וזה אישה מלאכה ושמוע נפשך מאוד. פן תשכח את הדברים שראו עיניך, פן יוסו ובף הכל ימי חייך ודעת מבניך לבני בניך. יום שמעת לפני שם לקח בחורף. אז זה לא נאמר על שמירת הנפש. אז מי יעזור לרמב"ם עכשיו? מה יצא? שוכח לימודו, לא. אבל הרמב"ם כשהוא הביא את זה, רק ישמע לך שמוע נפשך מאוד, זה לא נגיע לעסק הזה. אז אתה עושה פלפול, אתה עושה סבלנים טובים. שעל ידי זה תשכח את לימודך אם תיכנס לסכנה. אני אומר פשוט, יש בגמרא בברכות שאדם אחד עמד בתפילה והיה שר נוכרי ואמר לו שלום ולא החזיר לו שלום. נדמה לי זה דף חבב, נכון? אתה זוכר אולי, חבב? אז הוא אמר לו, הוא המשיך בתפילה, הוא לא הפסיק. אמר לו השר, ריקה, והייתי מוריד את ראשם, מי היה תובע את דמך מידי? מהמתן. אז הגוי הזה אמר, תביא לו כיסא. הגוי הזה אמר לאותו חסיד, הלא כתוב בתורתכם, ורק ישמר לך שמוע נפשך מאוד. אז הוא ישמש בפסוק הזה, שאתה צריך לשמור את בריאותך. אז מהגמרא הזו הרמב"ם מביא את הפסוק פה, מאוד מוזר. למה הגמרא שם מביא את הפסוק? הגמרא הביא את זה, נכון? למה הביא את הפסוק הזה דווקא? אבל הגוי אמר את זה, צריכים לצטט כל דבר בגמרא מה שגוי אומר, אבל כנראה שהגמרא לא אמרה ולא היא, הגמרא לא הסתגרה ממנו, הגמרא לא אמרה זה טעות, אז זה סימן שאפשר להשתמש בפסוק זה כאופן פשוט. יש בכל התורה כולה יש כוונה ראשונה, יש כוונה שנייה. כוונה שנייה הכוונה העמוקה יותר. אבל הפשטות על פני הדברים, חצאי דברים, כתוב כאן, רק ישמע לך, שמור שלא תיכנס לסכנה. ואם לא יסיר את המכשול, ביטל מצוות עשה ועבר לא תשים דמים. הלכה ה' בציטט 4. הרבה דברים מסרו חכמים, מפני שהם סכנת נפשות. כל עובר עליהם ואמר, הרי אני מסכן לעצמי, מה אכפת לי אחרים עליי, ואני לא מקפיל על כך, מכין אותו מכת מרדות. יקחו אותו לבית דין, כמה פעמים ייתנו למכה? כמה שרוצים. עד שימות, עד ולא עד בכלל. במכות מדורייתא 39. מוגבל, הוא בריון, יכול לסבול, בסדר, פעם אחת 39 מספיק. הוא עבר איסור דרבנן, 100 מכות הוא יכול לסבול. למה כל כך חמור דרבנן יותר מאשר דורייתא? שיתארו יותר. כן, כי אנשים מזלזלים. איפה שאנשים יותר מזלזלים צריכים יותר שמירה. יש יותר ישראל מוקצה ביום טוב מה שיש בשבת. בשבת כולם יודעים להיזהר. ביום טוב מזלזלים, צריכים יותר מוקצה. לכן, אם אדם עובר על איסור סכנה, בזמן בית דין, אם הלשינו עליו, התרו בו, ובכל זאת עשה, מקבל מכות. אז יש בעיה שכמה דברים בני אדם נכנסים לסכנה וזה בסדר גמור. למען פרנסה, אנשים מטפסים עץ כדי להוריד פרי קוקוס, כדי להוריד פירות של תמרים. יש לפעמים זורקים איזה מקל כדי להכות את הענף שהפירות ישרו, יפלו. אבל יש מטפסים למעלה. יש אנשים בונים בבניין על פיגמים גבוהים, ולפעמים חלילה וחס אדם נופל משם, שווה את המפרקת, ואי אפשר לסדר את זה עוד פעם. אז איך מותר לאדם לעבוד בבניין, או לעבוד בחקלאות בעיסוק מסוכן? אז יש תשובה באגרת משה, חלק של משפט, דף קס"ז, שהוא אומר שבפרנסה חז"ל התירו. כי יש גמרא במציע קט"ז, שאומרים שאדם צריך לשלם לשכיר את שכרו, שהוא מוסר את נפשו בשביל פרנסתו, בנפשו להביא לחמו, הוא עובד כדי להתפרנס. סימן מחז"ל לא אסרו עליו להיכנס לסכנות. אז זה סוטה קצת, אמרנו הרגע, לא להיכנס לסכנות, כי התרת מחמת פרנסה. יותר מזה, יש דברים שחז"ל אומרים, שומע פתאים השם. למשל, כתוב אישה בהיריון, בנידה דף ל"א, אסור לשמש איתה בליל 90 להריונה, סכנה לילד. אז צריכים להזיק חשבון, הרמב"ם לא מביא את זה. אז צריכים לשמור את התאריכים, עונה הגמרא, כל העולם עובר על זה, שומע פתאים השם, הוא פתי, לא מבין הרבה, האבא, הבעל, השם שומר עליו. או אם יספור, ממתי שחזרה מהמקווה. או למשל, היום אפשר, על ידי שבודקים את החום של גוף האישה. אוקיי. יש עוד דבר בסוף ברכות,
בסוף מסכת שבת, לא להקיז דם ביום רביעי בשבוע. ואנשים כן מקיזים דם ביום רביעי. אומרת הגמרא, שומר פתאים השם. או הגמרא אומרת, לא לאכול תאנים וענבים בלילה בחושך, כי לפעמים יש איזה תולעת רעל בתוך הענבים, ארס, יכול להרוג את האוכל. שומר פתאים השם. או כתוב בגמרא בשבת, לא למול ביום המעונן. צריכים רוח לרענן את הילד. ושהיום מעונן, מאופק, כי זה חמסין, אז לא טוב למול ילד. אומרת הגמרא, כולם עוברים על זה, שומר פתאים השם. אז זה מבטא את כל השיעור שלי, צריך לקפל לכל הדברים. תלוי בין נזק מצוי לנזק לא מצוי. זה מצוי. הגמרא אמרה ביום המעונן לא לעשות את זה. זה לא נזק, אמרו לו לעשות את זה, ויכול להיות שזה מצד עצמו זה לא נזק מצוי. זה מצוי שביום ה-90 הילד עלול למות. אתה אולי מה שאתה אומר. אני אומר דבר אחר. בירושלמי, תרומות, פרק שמיני, כתוב, אנחנו צריכים לחשוש למה שהבריות חוששים. אם הבריות חוששים לדבר, על כולם מוטלת אזהרה, תתרחק. מה שכולם עוברים על זה, שומר פתאים השם, השם עוזר. למשל, בתחילה, כששאלו את רבי משה פיינשטיין אם מותר לעשן, ואז ידוע בין היהודים הליטאים הרבה מעשנים, במיוחד ראשי ישיבות. כשאדם מכין שיעור טוב ולא הולך לו, אז אחד אחרי השני, שרשרת. הוא רוצה לתת שיעור טוב, אחרי שמתרגל כבר שבוי. התחיל בגיל 20, לא יכול לגמור עד שהקברן בא לקחת אותו. אז משה פיינשטיין אומר, שומר פתאים השם. אחר כך הוא חזר בו. אחרי שנים מאוחרות יוצר, אבל לא. כיוון שהרופאים אומרים שזה מביא סרטן, זה מביא דלקת, מביא קלקולים בריאות, במעיים, בלב, ועוד מדי כמה איברים. והוכיחה על ידי סטטיסטיקה שיש יותר אנשים מעשנים מתים בגיל צעיר, מאשר מי שלא מעשן. והודיעו, גם ממשלת ארצות הברית, גם כאן אני חושב שמפרסמים על כל קופסה וקופסה שהעישון סיכון למי שמעשן. ועכשיו זה כבר לא, שאף אחד לא חושש. רוב הבריאות כן חוששים לזה, חוץ מהמעשנים. אבל האנשים המעשנים, הלא מעשנים, יודעים שזה סכנה. אז הוא חזר בו, כמו שנקרא עוד מעט. לכן נגיע, אז התירוץ שאני נותן, השם פתאים השם, זה בדברים שהבריאות נוהגים לזלזל. אז השם, למרות שהוא יודע שיש סכנה, הוא מציל. מישהו מתנטש, ואתה לידו. מישהו משתעל, ואתה לידו. הוא מפיץ חיידקים. כשהוא עושה איתוש חזק, 3 מטר סביבו, הכל מתפזר, ענן, כמו אחרי פצצה אטומית. ועולה, הכל זה יורד, ואחר כך מי שישר לידו, מי שלוקח איזה חפץ, איזה אוכל שהיה שם, איזה תפוז, רק נגע בזה, כל דבר לא טוב. אבל כיוון שהבריאות לא עושים מזה עניין, אז השם פתאים השם. רק בדברים שאנשים מזהירים לא לעשות, הממשלה מזהירה, המשטרה מזהירה, המחנכים, המורים מזהירים, מזה לא יעזור שם פתאים השם, כי לא אנשים מזהירים. כן. עכשיו הרב אמר עושה עניין, אבל פתאים זה נשמע שפשוט לא יודעים. זה לא נשמע ש... אם הם לא יודעים, בתוך שהם לא יודעים שזה סכנה, והרבה מהציבור עוברים על זה, על השם בטובו וחסדו, הוא מציל את עולמו, שלא ימותו, כי הוא מעוניין שהעולם ימשיך להתקיים. אז למרות שעושים דברים מסוכנים, שהם למשל אדם נוסע באוטו. דעו לכם רבותיי, מקווה שלא מזיק לכם, לא תוכלו לישון הערב. רב קוק כתב, רב נרי המביא בשם רב קוק, שאם היה סנהדרין יאסרו לנסוע באוטו, אלא מכן לצורך פרנסה. זה סכנה. כי הרבה תאונות יש, והמון אנשים מתים, או נפצעים על ידי אוטו, אז מי יתיר להם לנסוע באוטו? או אם רק אם יסעו, לפי אני מציע, אם אני אהיה בסנהדרין, תצביעו בשבילי, אם אני אהיה בסנהדרין, עד 50 קילומטר לשעה מותר לנסוע, 60 גג. אבל יותר מזה, יש שליטה על האוטו, והוא יוצא פתאום לפניך, נכנסים בו. אם מישהו עוקף ונכנס לפניך, אתה צריך לצדדים לנסוע, יש הרבה בלגן, ילד קופץ על הכביש, או פתאום הגל מתפוצץ, יש הרבה סיכונים. אז לכן האדם צריך... מה? הרב נרי אומר את זה? הרב נרי מביא את זה, בספרים שהוא כותב תולדות רב קוק, שרב קוק אמר, בזמנו, 1930, הוא כותב אוטומוביל, ואם יהיה סנהדרין, יאסרו לנסוע בזה, כי יותר מדי אנשים מתים בזה. רק מותר לנסוע לצורך. מביא לכם דבר נפלא. בואו נראה את ה... רק רגע. בואו נראה דבר דומה לזה, שבית מרב קוק בציטת 8. תהפכו דף בציטת 8. אגרות רב קוק. זה עכשיו כאן נגד מישהו נוסע לאומן. על ידי ההשוואה של הסוגיות, עוד מעט נדבר איזה סוגיה,
כל דבר שיש בחשש סכנה, אף ושמיני גואלם להיכנס לכך לצורכן של בריות, אין העתקים לפרנסה. לפי מה דקיימא לן כרבנן גם לרווחה מותר, אבל לא לשם טיול בעלמא. אני אומר בכל מקום שיש בחשש סכנה, אפילו דרך מיעוט ורחוק מאוד. הוא כותב על הפלגה בים, הפלגה באונייה, הוא מתנגד. על מה אמרתי 8? הייתי צריך לקרוא 7 קודם. בואו נתחיל מספר 6 ואחר כך 7. ב6 יש גמרא במועד קוטן דף י"ד, כן? להמשיך מה שמקודם. אז מקודם הרב אמר שפתאים זה שלא יודעים. מתוך כך שלא יודעים לא עושים מזה עניין והשם ירחם. אבל עכשיו כולנו יודעים שאפצ'י זה 3 מטר ואם ניגע וזה זה. על השם מציל, באפצ'י השם מציל. לא, אבל בים, באוטו, אתה מתכוון על ים או אוטו? אמרתם על אוטו או ים? מה? על מה אתה מתכוון? על אוטו. אז אתה רואה, באוטו זמן רב קוק היו לא הרבה נוסעים, אז נסעו בעגלה וסוס. אז אמרת אנשים שבאוטו פחדו, אז הוציאו ביטוח לפני שנוסעים. אז עכשיו אתה אומר, הדין השתנה, אז עכשיו שם פתאים השם. אתה מציע. ועכשיו, דייקה נגיד, הדוגמה הזאת, עכשיו הרב אמר אפצ'י, מה זה הפתאים? פתאים זה שאנשים שלא יודעים, אבל עכשיו הרב אמר את מה שעם האפצ'י, 3 מטר, כל הדברים האלה סכנו, עכשיו אנחנו לא פתאים. לא, אנשים מזלזלים. אנשים לא, כשמישהו מתעטש בבית כנסת, אז לא עוברים כיסא למקום אחר. בסדר. עכשיו אנחנו כן יודעים. כן, אבל אני אומר, גם אחרי שאמרת את זה בשיעור, אני עכשיו דיברתי לפני 40 אנשים. עכשיו, הערב, יהיה להתפלל ערבית, עוד חצי שעה, לא תראה שמישהו זז במקומו, כשמישהו השתעל או התעטש. תראה מישהו זז? אבל לא זז. לא, אלו שיושבים כאן, תשמעו מה שאמרתי, לא יזוזו. לא יזוזו. אנשים יגידו, בסדר, אמר, זה תיאוריה, זה לא מעשי. על הרב צוריאל. כן, כך יגידו. אתה תראה עובדה, תבוא להתפלל ערבית, תראה בתוך כל אולם של 200 אנשים, מישהו יתעטש או ישתעל. אז תסתכל על כל מסביב, תראה מישהו זז. אבל לא יזוז, אתה תראה. אין פה עניין של כשם שיש לומר דבר הנשמע, יש מצווה של לומר דבר שלא נשמע? בפיקוח נפש חוששים למיעוטה. אבל יש מיעוט אנשים שישמעו, צריך להציל אותו. המיעוט הזה. עכשיו מועד קטן... לא, כנראה כל דברים שכתבת במספר 5, אז... עוד מעט נגיע. בעזרת השם אענה לך. 6. גמרא מועד קטן דף י"ד. מי שחוזר מחוץ לארץ בחול המועד, מותר לו להתגלח או לא. זאת אומרת, ידוע מדרבנן, אסרו להתגלח, להסתפר, להתגלח בחול המועד, כדי שיכנס לך כשהוא יפה, כשהוא מהודר. כי רוב האנשים אין הזמן ללכת לספר, אז יגיד, אני אלך בחול המועד. אז לא, אל תלך בחול המועד, תלך ערב חג. עכשיו, מה הדין? אדם בא מהפלגה בים, ממרחקים, באונייה לא היה לו ספר. האם מותר להסתפר או להתגלח? אם יצא מבית הכלא גם כתוב שם. בית הכלא, או שהיה מנודה. מתניתן דלוק רב יהודה. תניא רבי יהודה אומר, הבא מדינת הים לא יגלח. באותו דין יגלח ויסתפר אותו דבר. מפני שיצא שלא ברשות. אמר אבל לשוט הכוונה לטייל, דבר כל אסור. למזונו דבר כל מותר. מי שרוצה פרנסה, מותר להפליג בים הגדול. לא נחלקו אלא להרווחה. יש לו כדי צורכו, רק רוצה עושר, רוצה מותרות, רוצה להשקיע בדירה שלו, לעשות רמונט, רוצה לבנות מפסת, רוצה ליהנות בחיים. מה מדמה כלשות? אסור. מה מדמה כמזונות? מותר. מי טבעי שאלו שאלה, אמר רבי, נירן דברי רבי יהודי כשיצא שלא ברשות, שמה שאסור להסתפר, דברי חכמים כשיצא ברשות. מה יש שלא ברשות? אילם לשות, אמר דברי כל אסור לשות. אלא למזונות. למזונות ומטה הכל פטור, הפשיט להרווחה. אז יוצא של ההרווחה, על זה המחלוקת. והם בספר, נירן דברי חכמים כשיצא ברשות. מה ברשות? אילם למזונות, אמר דברי כל מותר, אלא ההרווחה. ואמרת בהתחלה נירן דברי יהודה, ועכשיו אומר דברי חכמים? הכי כמה נירן דברי רבי יהודה רבנן, רבנן מסכים עם רבי יהודה שזה אסור להסתפר בכל המועד כשיצא שלא ברשות. ומה הניעו לשות? לטייל. שאפילו לחכמים לא נחלקו עליו אלא להרווחה. אבל לשות בודים לרבי יהודה שאסור להסתפר בכל המועד, כי הוא יצא על הים בלי רשות. ונירן דברי רבי יהודה רבנן לרבי יהודה כשיצא ברשות. מה הניעו למזונות? מה הניעו למזונות? שרבי יהודה לא נחלק עליהם אלא להרווחה. למזונות זה מאוד עליהם. בקיצור, האדם יוצא בים הגדול
וידוע שיש תאונות בים, יש סכנות של טביעה בים, והוא יצא למקום סכנה, אז חז"ל אומרים במועד קטן דף י"ד, שאם זה להנאה, אם זה לשוט, אם זה כדי סקרנות לראות את העולם, תיירות, אסור. ואותו דין באווירון. אדם טס באווירון, אנשים מודאגים. האם יש לו הטעיה, יש לו נוסע, אשתו, הם מצלצלים, הגעת בסדר, כשתגיע, צלצל אליי. לפני שנוסע, נותנים לו כסף, תן צדקה, שזה סגולה, תציל אותך מכל רע, כשיש שם מיד, תן צדקה. זה לא מצוי שקורה דבר. לא מצוי, זה מצוי אחד מ-1000. אנשים אבל אומרים את זה גם שאתה נוסע באוטו, תנסה מתל אביב לישיבה, האמא לא מצלצל לה כשהגעת. יש כאלה. שאתה נוסע ביהודה ושומרון, או שאתה נוסע בטרמפים, ההורים כן אומרים להגיע. אז אני אומר, על-פי הגמרא, אם אתה נוסע לים הגדול, בזמן הגמרא כתוב בקהלת רבה, ג' פסקה ג', שהנוסע בים הגדול, במיוחד בחורף, הוא נכנס לסכנות. כי אני אומר, הים הגדול היום יותר טוב מאשר האווירון. באווירון יש לפעמים, ערבים תופסים את האווירון, בני ערובה, כמו שהיה לפני כמה שנים. יש גם תאונות באווירון. יש פה ושם שהאווירון מתרסק. כמו שהיה כל חודש שומעים בחדשות באיזה מקום בעולם שהאווירון מתרסק. לכן אני אומר שלשוט לשם הנאה, חז"ל התנגדו. זאת אומרת שהיום השתנה הדבר. אז אם זה פרנסה, אני מסכים, מותר. אם זה להרווחה, אם את רוצה להתעשר יותר, גם מותר. כי פוסקים כמו חכמים, לא כמו רבי יהודה. אבל אם זה רשות, גם רבנן וגם רבי יהודה אוסרים. למה? כי זה לא בטוח. כי זה סכנה. אבל אם היום זה בטוח. זה לא בטוח בכלל. זה ממש לא שאלה מה בטוח. זה לא בטוח. זה כמו לנסוע ברכב. רכב, אווירון, זה טוב דין. שניהם, אני טוען, למרות שזה מה שאומר נשמע מוזר, אבל אני טוען, נכנסים לסכנה כשנוסעים באוטו. תגיד לי אתה, סליחה. להגיד תפילת הדרך כשנוסעים באוטו? בכביש הגדול? למה? למה? אתה אומר שם שמע לבטלה, אתה אומר ברך השם שמע תפילה, וזה לבטלה. ממלך בקולך וצא. מליסטים. מה? כתוב בגמרא, כל הדרכים בחזקת סכנה. ככה מובא בשולחן ערוך לפי הספרדים. שהספרדים אומרים שכל הדרכים בחזקת סכנה. אבל הדין של תפילת הדרך הוא לא מובא בלעד סכנה. מה שכתוב שם זה עצה של יואל הנביא נתן לרבי יהושע בן נביא. לפני שאתה יוצא לדרך, ממלך בקולך וצא. תביא לי חלק ב' שמשתברו, נראה לך, שאומרים בברכים הגומל, הוא אומר, הספרדים לפחות, לברך אחרי כל דרך ברכת הגומל. כן? מישהו פעם הראה לי ברב קוק, כן. הוא כותב שלגבי טיולים, כן. כיוון שזה דבר רשות, אז אסור ללכת לטייל. תראה לי את זה עוד, שיכול למצוא את זה, כי אני לא יודע איפה לחפש את דברי רב נריה. תשאל אותו עוד פעם. טיולים בגלל האוטו הזה, או בגלל שהולכים למקום סכנה. במקומות סכנה. כשאדם הולך לטייל. הוא התחיל לא מצא, זה לא מדויק. אני רוצה לראות לך על זה, זה רש י"ז. רק רגע. רש י"ז, רק רגע. כן, רש י"ט. כן. כאן ברש י"ט סעיף ז'. באשכנז וצופר אין מברכים ברכת הגומל, כשהולכים בעיר. אבל לפי אשכנז, אתה צודק. השלוחים הולכים מדברות. אבל, אומר כאן, בספרד נוהגים לברך. זאת אומרת שכל הדרכים בחזקת סכנה. על מה מדובר כאן ברכת הגומל? אז לפי הספרדים, אז כל הדרכים צריכים לברך על כל עיר ועיר. היום במיוחד שיש הרבה תאונות דרכים. באיזה מקום בעולם... בסדר, אז תפילת הדרך, אתה צודק, אבל ברכת הגומל מראה שיש סכנה. אז אני אומר, כן. לא צריך לחשב על סטטיסטיקה, זאת אומרת על תפילת הדרך לאווירון, ראיתי שפוסקים שבשנים האחרונות אין סכנה. הסכנה הרבה פחותה מנסיעה בכלי רכב. כלי רכב אנחנו יודעים את הסטטיסטיקה. ברכת הגומל אין מה לעשות, בגלל. זה עיינתי בזה לפני כמה ימים, בביר ההלכה, בסימן זה רש י"ט אומר שבדבר ודרך בין סכנה, בין לא סכנה צריכים לברך. אם אתה תסתכל בביר ההלכה הראשון של רש י"ט, תראה את זה. בחולה יש בעיות אם זה רק אם הוא שוכב במיטה או כל חולי. אז אנחנו פוסקים רק דבר שעלול להסתבך בסכנה.
אבל אם זה סתם נזלת, לא צריך לברך. בית סוהר, גם מחלוקת. אחד אומר, כל בית סוהר אפילו שלא יש להם מס הכנסה, היום לא הורגים. היום אין שום סכנה להיות בבית סוהר, כי היום אין משפט מוות. אפילו אחד ערבי אין משפט מוות. אפילו רק הרבה מהאנשים, אין משפט מוות. אז אין סכנה בבית סוהר. אבל בבית סוהר פסקו שאפילו ממון צריכים לברך. כן, יש פוסקים שאומרים, כל חבוש שלא יכול לצאת משם, זאת אומרת, אין לו חופש לנוע, הוא סגור בחדר, הוא צריך לברך ברכת הגומל. בגלל סכנת נפשות. אין סכנת נפשות. יש סכנת נפשות, הנפש שלו עלולה להיפגע. זה דרוש, זה דרוש. אתה תעיין בזה, בריש י"ט, בביר הלכה הראשון, אז תראה ששני הדברים האלו הראשונים, ים ומדבר, ואין סכנה ואין סכנה, צריך לברך ברכת הגומל. ואני אומר לך, גם תפילת הדרך צריך לברך על כל נסיעה. בכביש הגדול, מדוע? כי יש תמיד סכנה, זה נדיר, אבל יש. אני אשאל אותך, בוא נתפוס את זה ככה. אישה יולדת בשבת, מותר לנסוע בשבת? כן. אבל רק אחד מ-20,000 מטר בלידה. כי היא מגיעה לבית חולים, אם היא לא תיסע לבית חולים, אז היא מגיעה... טוב, על חיי שבת, שיום קודם שתלון בקרבת מקום. אבל לא, אני אגיד לך יותר מזה, למה בעלה נוסע איתה? איך היא תיסע? לא, תיקח אמבולנס, תיקח נהג, תיקח ערבי. אז החזני שומע כאילו שאישה מודאגת ומפחדת, שבעלה ייסע כדי להרגיע אותה. שהיא מרגישה יותר טוב כשבעלה איתה. אז עכשיו, רואים שאפילו אחד מ-20,000 התירו כל מיני חילול שבת בשביל אישה. אתה אמרת נסיעה, אתה צודק. אבל כתוב מפורש בגמרא בשבת, אישה יולדת מדליקים בשביל הנר. אפילו עיוורת, והיא לא צריכה את הנר. היא אומרת, כיוון שיש נר, הם יראו מה אני צריכה, יטפלו בי. אז התירו לקחת גפרור ולהדליק אש, להדליק נר, כדי שהיא תהיה רגועה. מה הפיקוח נפש כאן? כיוון שמתוך הבהלה שלה עלול להיות, אבל כמה זה קורה? אחד מ-20,000 אמרתי. זאת אומרת, גם לחשש רחוק צריך לחשוש, כמו שאמרתי, חוששים למיעוטה בפיקוח נפשות. כן, נראה את 8 שדיברתי איתכם, לפני שנפספס גם את זה. מספר 5. אחד היה, תזכור שאתה חייב, תשתדל, בלי נר, לא חייב, אני מבקש לך, תמצא לי איפה הרב קוק הזה, שאמרו לך. תגיד לי פעם בשבוע הבא. יציאה לציור רגלי במדבר, או טיפוס על צוק. כל בין הזמנים יש בעיה של בחרי ישיבות שעובדים בדרך, לא אתם ברוך השם, עובדים בדרך מדבר יהודה, או יד אילת, או באיזה משום מקום. אנשים שעולים לטייל. טיול, יציאה לטיול. אבל אלה לא עולים לטייל, אלה שהולכים לאיבוד. יוצאים עם בקבוק כזה של מים יכולים בלי מצפן, בלי קשר טלפוני, בלי זה, ושני ידיים שמאליות. אבל יש מקרים שאנשים מתים מזה. אז צריכים להיזהר קודם כל בקבוצה, לא אדם בודד. ב' עם הדרכה לפני הטיול, איפה, מה, ועם קשר מתמיד. פעמיים ביום מדבר עם אנשי קשר, איפה אתה נמצא. או טיפוס על צוק. כל פעם אנחנו שומעים אנשים בקולומביה, אחרים טיילו בדרום אמריקה, נפלו, הידרדרו לתוך התהום, הוקשו על ידי נחשים. לא צריכים להתנדב לזה. אדם מתנדב למות, הוא חושב, לי לא יקרה. למה? כל מי שמת אומר, לי לא יקרה. אני אומר לכם מראש, כל גנב ששדד בנק אמר לי, אותי לא יתפסו. הוא אמר את זה, ודאי, אבל תפסו. ב' טיסה באווירון, תודה. הפלגה בים, כך כתוב בשו"ת באר משה, גם בזמן הזה, מי שיש לו באר משה יסתכל שם. עישון, לא עשיתי, רכב עוד מעט אני אביא, עוד מעט. עישון סיגריות, זה ברוך השם אתם, אני מקווה מאוד, אתם יכולים להקים מזה. אבל יש ישיבות שיש אנשים מעשנים, השם יצילנו, והם מאבדים עצמם לדעת. מה פירוש מאבדים עצמם לדעת? אם יש לכם קרוב משפחה, אבא, דוד או אח שמעשן, אם אדם היה צריך לחיות 70 שנה, במקום לחיות 70 שנה חי 69, 11 חודש ו20 יום. הוריד מהחיים שלו 20 יום, 10 ימים הוריד, על ידי שמעשן 2 סיגריות ביום. הוא נידון כרוצח או לא? מה, את עצמו? הוא הרג את עצמו. מתאבד. הוא, אם הוא היה מעשן, הריאות היו נקיות, יכול לנשום טוב. עכשיו שהוא ישן, הכניס ניקוטין בתוך המערכת שלו, וזה סותמים לו את איברי הנשימה, ועכשיו הריאות לא מתפקדות.
אז הוא אומר קודם, במאכל. סליחה? אדם אוכל צבע מאכל, הוא גם מוריד לעצמו בשנים, אוכל נכון, דברים בריאים, נכון, פיצה נכון. ו... צריכים להיזהר. נכון, אבל לא מגיע לדרגת הסיכון של עישון. ברגע שהממשלה אמרה, משרד הבריאות הודיע שזה סיכון, אז זה כבר רמזור אדום גדול מאוד. אם משרד הבריאות, שהם אחראים על הבריאות שלנו ושל ארצות הברית ועוד מדינות באירופה, והם לא מתערבים, כל אחד תעשה מה שאתה רוצה. באמת, גם לזה אני אומר, מאכלים שיש מהם צבע מאכל, תמעיט, תאכל פחות. אבל אני מדבר, לא בגלל שאנחנו פושעים בדבר אחר, תגיד לי, אל תהיה מותר להיות פושע בכל דבר. עכשיו הבעיה עישון. הבעיה בעישון לא רק מי שמעשן, אבל יש עישון פסיבי. מה זה פסיבי? נמצא בחדר שאנשים אחרים מעשנים. גם הוא בסכנה. אז אם אתם נמצאים בחדר, בית מדרש או בית כנסת, שאנשים מעשנים, או תצאו משם או תבקשו שהם יצאו משם. זה לא טוב להיות שם, כי האוויר מורעל. עוד מעט נקרא את זה במה שמשה פיינשטיין וגם החפץ חיים כותב על זה. ד' אלכוהול, ברוך השם, בטוח שאתם לא נוהגים, לא פורצים בזה ולא נכשלים בזה. רק בדוודיות. יש בירה לבן. פורים, אני מקווה מאוד שתהיו כולכם כאן, לשמוע את השיעור שלי בפורים. אסור להשתכר בפורים. זה עבירה גדולה, כתוב את זה. וכמה פוסקים, סליחה? וירדם משכרותו. כן, אז הוא לא נהיה שיכור, הוא מגיש כבדות בראשו ונרדם. תראה, זה בעיה בשבילך לישון באמצע היום? לא בעיה. וצ'יק ושתי דקות אתה עושה את זה. רק אולי לקום תהיה ער על אחד, ומחד אתה הולך לישון. אבל אני אומר, השכרות זה חילול השם, א', וב', הוא לא יכול לברך ברכת המזון בכוונה. מגיע והוא מקיא, מלכלך את עצמו, הוא אומר שטויות, אנשים צוחקים ממנו. זה לא שיטה. ובשנה שעברה, אתם לא הייתם כאן כולכם, אמרתי הבדל בין לרווי ובין לבסומי. לרווי בארמית, ריש וו יוד א', זה שיכור כמו לוט. לבסומי, כשאדם שותה קצת, רבית יין, מרגיש טוב, מרגיש גובה, אבל לא שיכור שהוא מבולבל. הגמרא לא אמרה לרווי, אלא לבסומי. זה כתוב בקורבן נתנאל, עד לידע כשהוא ישן. כך אומר רמב"ם, כך אומר רמה, שניהם. אז המצווה לקיים את הרמב"ם, שהוא המורה דרך. הוא כתב ספר מורה נבוכים, אנחנו כולנו נבוכים. הוא המורה שלנו, והוא אמר לא להשתכר. גם השבוע אומר לא להשתכר. אז זה מי שאתם יכולים להשפיע עליו שלא ישתכר, תעשו מצווה גדולה. וקפה, כמובן, עם הקפין. קייט, היי, טרמפ יחידי. אדם שתופס טרמפ כשהוא לבד, על דו בית בדרכים, ואחד בישע, ולא יודע איזה ערבי עובר, או איזה פרא אדם עובר. צריך מאוד להיזהר להיות רק בקבוצה, או טיול בקסבה שיש אנשים אומרים, אני ברסלב, אני לא מפחד מאף אחד, אני עם רב נחמן, אני הולך לקבר יוסף, ואימא. אדם שהולך ואימא, 3 נקודות. כן, ו'. רגע, טרמפ עם עוד מישהו זה בסדר? מה? טרמפ עם עוד מישהו זה כן, בסדר? כן, 2 בני אדם לפחות. או טרמפ במקום מוכר, בתוך יישוב. כן, תוך יישוב כן, אבל לא בדרכים הגדולות. לא לעמוד חשוף בטרמפיאדה, עבור כל מי שעובר. במיוחד בזמננו, באוטובוס כן. כן, כן, אז לעמוד לא על הכביש, אלא לעמוד קצת פנימה. לעשות זהירות. כבדהו וחשדהו. צריך לראות אותו מתקרב, אל תסתכל, יש לו כיפה או אין לו כיפה. ו'. לערבים יש לוחות זיהוי ישראליות. נסיעה במכונית במהירות שלא כחוק, זה נפסק בשבט הלוי, אסור לנסוע באוטו כזה. עכשיו חידוש, יש שו"ת מנחת יצחק. האם מותר להלשין עליו למשטרה? ודאי. אתה נוסע עם בן אדם, שהוא נוסע בכאן בכביש המהיר 130. תיקח את המספר שלו, תודיע למשטרה, הנהג הזה נסע 130, תתלונן עליו. זה רודף. מותר? למה רודף? צריכים. לא מותר, צריכים להודיע למשטרה, יזהיר אותו, יגיד, שמענו שאתה נוסע 130, עוד פעם אתה עושה את זה? רשום אצלנו, אתה תקבל, על כל נשלום לך את הרישיון. כמה אנשים ינשינו כבר? כמה גם הלשינו? תנשין המשטרה לא תעשה כלום. לפחות יזהיר אותו, יכול להיות שיקרו לו. אבל אם יהיה לו תאונה, אז זה ישמש לרעתו. זין, אדם מקבל עבודה להיות מספק דלק בתחנת דלק. אז לעדים הם מזיקים מאוד אם הוא עובד שם כל היום. מה זה? אדם מספק דלק
הוא מחלק דלק, בתחנת דלק. יש שם ריחות, גזים, שמזיקים לריאות. אז לא טוב לעבוד שם כל היום, כמה ימים. טוב, סירים זהות, או טכנאי רנטגן, שהרדיו אומר, חדשות אמרו שהבן אישים מהם לקו בסרטן. זה לא נכנס להגדרה של שומע פתע עם השם? אבל אירועים שלא נשמעו, אירועים שהשם לא שמע עליהם. חטא, להתגאות ברשעים, עולם תחתון. או שנגיד, ערבים פראיים, או יסמניקים. מה, אני לא מפחד מהם, נשים אותו במקום. צריכים להיזהר. להתחתן עם קרובי משפחה בסיכון גנטי, זאת אומרת בני דודים. לא טוב להתחתן עם בני דודים. למרות שחז"ל עודדו את זה, חז"ל אמרו שאדם מתחתן עם בת אחיו, בת אחותו. לצערי הגדול חז"ל לא יודו ברפואה. לי אסור להגיד את זה. אבל אני לא הראשון שאמר את זה. הרמב"ם אמר את זה. הרמב"ם נמצא במורה נבוכים, חלק ג' סוף פרק יד. אומר שחז"ל לא יודו ברפואות. גם הבן שלו, רב אברהם, בביור שלו לאגדות, בהתחלת עין יעקב, אומר, כל הדברים שחז"ל אמרו בתרופות, אנחנו לא סומכים עליהם. והראיה, ששום פסק לא הביא את הדברים שחז"ל בתרופות. לא הריף, לא הראש, לא הטור, לא שולחן ערוך, כל התרופות דלגו עליהם. למה? כי הם אמרו לפי דורם, לא לפי דורנו. כן. זה באמת תלוי לפי הסקרון הגנטי, כאילו יש להם את הדור ישרים והכל, שבודקים הכל. כן. יש מוכח היום שהרבה בני דודים שמתחתנים. אוקיי. אם יעשו את הבדיקות הגנטיות יהיה בסדר. הם לא בודקים הכל. אם יבדקו את הגנטיות יהיה בסדר. עכשיו אנחנו חוזרים לעניין הרמב"ם במספר 9. יש עוד 5 דקות. מספר 9. אומר הרמב"ם ז"ל, אסור ליהודי להתייחד עם הגויים, להיות לבד איתם. נהיה מיושן. בני שהם חשודים, השפוכת דמים. לא יתלווה עמם בדרך, אתה נוסע לבד עם גוי, מי יודע איזה סכין יש לו, בתחת לבגדים שלו. פגע בגוי בדרך, מחזיר אותו לימינו. למה לימינו? כי הוא רוצה לתפוס את החרב. בדרך כלל אדם משתמש בחרב יד ימין, ותולה את זה בנדן שעל ירך השמאל שלו. שים אותו בצד ימין, שהחרב שלו לידך. ברגע שהוא מושיט יד, מי יותר קרוב לחרב שלו? אתה שעומד לידו, או הוא צריך לקחת את הימין לשלוף את החרב? אתה יותר קרוב, אז תפוס אתה את החרב קודם. הוא אומר כאן, היו עולים במעלה או יורדים בירידה, לא היה יהודי למטה, כי הוא יכול לתת ביתה ויפיל אותו לתהום. הישראל למעלה או גוי למטה, שהם יפול עליו למיתו. והישוע עד יתכופף לפני הגוי, שהם ירוץ את גולגלתו. כן, אם בפרקליטות היה רואים דברים כאלו, יגידו וואי זה הסתה, זה משהו, זה ככה לדבר לגויים. נגיד בימי קדם, נגיד בתקופה, פעם, היום המצב השתפר. אמרו למישהו, פעם אחת השופטת אמרה למישהו שאדם הוא עושה משהו כזה לערבים וזה, הוא הסתבך עם ערבים, אז הוא אמר, הרמב"ם אמר לי, השופטת אמרה לו, תביא את הרמב"ם, אני רוצה לדבר איתו. טוב, אנחנו נתנדר את זה בעריכה. בעזרת השם, אוקיי. מספר 10. בשולחן ערוך של משפט בר הגולה, אחרון שיש בספר, אומר, הטעם שהזהירה התורה על שמירת הנפש, מטעם שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בחסדו להיטיב לנבראים, שיכירו גדולתו ולעבוד עבודתו בקיום מצוותיו ותורתו. כמו שמה כתוב, כל הנקרא ושמין לכבודי, בראתי ויצרתי ואף עשיתיו, ייתן להם שכר טוב בעמלם. והמסכן את עצמו, כי למואס ברצון ברו, השם רוצה שתחיה, ולא רוצה שתמות קודם. אינו רוצה, כי אתה לא מעוניין לעבוד את השם ולא מתן שכרו, אין לך זלזול באפיקורות יותר מזה. הרוח חיים של חיים ולושן אומר, אדם צריך לעבוד את השם, על דעת שהשם ייטיב איתו. השם שמח שאדם מוצלח, שאדם בריא. אז אם אתה מזלזל בזה, אתה לא רק פוגם בעצמך, אתה פוגם ברצון הבורא שרצה שתהיה בריא. וכן החפץ חיים שמעת לכם נגד העישון. זה ספר קטן, לקוטי המרים, בלתי ידוע. רוב האנשים אין להם ספר זה. ואומר רבינו החפץ חיים, אגב דעת לידן אודות עישון הסיגריות, נדבר קצת אודות זה. כמה רופאים גזרו עומר, זה הוא כתב לפני 100 שנה. שכל מישהו אדם חלוש אסור להרגיל את עצמו בזה, שמחליש כוחותיו, לפעמים נוגע גם לנפשו. כך הוא אמר עוד לפני הבדיקות סרטן. והנה דיברתי כמה פעמים חלושי כוח אודות זה, ואמרו לי שגם הם יודעים מכירים בעצמם שעישון קשה להם. אך מפני שהוא גורלו בזה, וכבר מילדותם רגילים בזה, לכן קשה לפרוש.
ואמרתי להם, מי התיר לכם להרגיל את עצמכם כל כך? זאת אומרת, אדם חובל בעצמו, הוא רשע. הוא חובל, הוא רכוש של הקדוש ברוך הוא. אסור לעשן. כתב על הדרכים, מספר 12, שו"ת אבני נזר. איך אדם מברך, הגומר לך אוהבים טובות, שיגמלני כל טוב. משמעות ש"ס הפוסקים שאפילו לא יראה להם שום סיבה, אתה שומע? יצחק, אפילו לא קרה שום סיבה של סכנה, צריך לברך הגומר לך אוהבים טובות. למה? יש שם המון נפשך. אם אין צורך גדול למצוא בדרך, אסור לסכן עצמו. בזה עצמו הוא חוטא. לא אומר הגומר לך אוהבים טובות, שנסעת בכביש. למה נסעת? אז זה נסעת לדבר מצווה, טוב, בסדר. בסדר פרנסה, בסדר. סתם? למה הסתכנת? כך אומר אבני נזר. המאחר שעם עצמו חטא והכניס עצמו לסכנה, אין מדין להציל אותו. יצא חייב. אף על פי כן, גמל הקדוש ברוך הוא טובות. אם מחמת הכרח ירד לים, הולך מדבר, זה בסדר, זה צריך, זה לא מעצמו. אז לא נקרא שחטא. הקטע האחרון, שאגרות משה, על מי שמתרגל לסמים. טוב, קיצר הכל, אני חייב לכם חוב. אני צריך לענות לכם, למה יעקב נכנס להביא פחים קטנים? יעקב לא שמע את השיעור הזה, והוא לא נזהר. ואנחנו כל המקומות האלה, היה כאן הקהלת יצחק. יש לי, גיליתי תגלית. אני חיפשתי הרבה, בכל הראשונים, בכל החז"לים, מי אמר שיעקב אבינו לא בסדר שנכנס לסכנה? עד שמצאתי. הגעת ומצאת. הקהלת יצחק. לאיזה סכנה נכנס? שהוא עבר את הנהר, היה לבד, כמו שאמרתי, לא להסתובב במדבר לבד, תפס את הערבי, רצה לחנוק אותו. אז זה תפס אותו בגרון. אז אומר כאן רבינו, רבי יצחק הרמב"ם, מגור של ספרד, בפרשת וישלח. בהתערד יעקב אבינו אחרי הטפל יותר מדי, שחזר פחים קטנים, לכן לא נקרא ישראל אלא יעקב. כאן אומר באופן סמוי, יעקב לא בסדר, מה אכפת לך פחים קטנים? תפקיר את זה. אתה, יש לך מספיק רכוש, היה לו כך וכך עבדים, צאן, בקר, היה לו רכוש. כן, מה אתה בעצמך חוזר? אז כאן יש חיסרון של יעקב. הרב הירש אומר שגם הגדולים שלנו לפעמים תופסים אותם באיזו שגיאה, לא צריכים לטייח. בפרשת תולדות, אומר הרב הירש, על החינוך של יצחק ליעקב ועשו. גם הגדולים לפעמים טועים, יותר טוב שנתפוס את עצמנו לא לחזור על הטעות הזאת, מה שיגיד זה לא היה טעות. ראינו שהוא בירך אותו, שהוא קיבל מזה דווקא. כן, הרחוב קודם כל קרב לו הירך. אני מבקש מכם לשמוע מאוד, לא להסתכן. צריך לחבר את הסרט. אתה רוצה להגיד משהו? כן. אני כתבתי ספרים. בספרים יש פי 10 יותר, פי 100 יותר מה שדיברתי. יש לי ספר דרישת ציון על אהבת ארץ ישראל, שאני רוצה, מעוניין מאוד, שאיזה תמיד שרוצה יכול לקנות. שבוע הבא הייתי רוצה לראות שכמה תלמידים קונים את זה, או ספר, אוצרות המוסר, אוצרות התורה, יש בחוץ לוח מודעות. תתעניינו בזה, כי שיעור זה נחמד, אבל זה שעה, לא מספיק הרבה. ספר זה המון חומר, וספר, שיעור שוכחים. אחרי חודש, חודשיים, גם אני שוכח מה שאמרתי. אבל אחרי, אדם שיש לו ספר יכול להסתכל עוד פעם ועוד פעם. אז תתעניינו בספר, תסתכלו בלוח המודעות, מי שמעוניין, מי שרוצה, יחפיר בצ'ק דחוי, יכול לקנות ספרים. כן. והספר יוצא שמותר לתאר או לא אסור לתאר? אם זה מיני בעולם, זה יהיה מותר. מה? אם זה מיני בעולם, זה יהיה מותר. זהירות.